אנחנו נשמח לשמוע קודם כל על מה מעניין אתכם לדבר. כאילו, ולמה בעצם... למה באתם בעצם לפה כרגע? בשביל שהשיחה תתפתח למקום שבאמת רלוונטי. כן. מאוד מעניין גם לשמוע מה יוצא מארגונים בארצות אחרות, איך אנשים אחרים פועלים, לדעת מה קורה בארץ חוץ ממה שקורה אצלנו, מה אפשר לעשות. אולי זה גם יגיד לשתיפי פעולה. עוד מישהו או מישהו, מישהו או מישהי רוצים להוסיף עוד משהו? אפשר גם אחר כך. אוקיי. אז מאיה, את רוצה להתחיל לספר קצת מה עמותת צלול עושה וכולי? אני רק אגיד שאני הצטרפתי, מאיה החליטה שאני ראויה להיות יועצת לעמותה, ואני נכנסתי לסיפור הסביבתי לעומק שלו רק לפני כמה חודשים. זה לא הדבר היחידי שאני עושה, אבל זה ממש מעניין. אז מאיה, בבקשה. אהלן. אז וואו, גם אני לא הייתי סביבתית לפני צלול. אני מנכ"לית צלול כמעט 8 שנים. צלול היא עמותה שחוגגת השנה 20 שנות קיום. אנחנו קמנו בשביל לסגור את כלובי הדגים במפרץ אילת, אם אתם זוכרים אולי מאבק שהיה כזה לפני 20 שנה, בגלל שפגעו בריף האלמוגים. ומאז בעצם הפכנו לארגון המוביל לכל מה שקשור להגנה על הים, נחלים ומים. אנחנו ליווינו את לוחמי השייטת שנפגעו בקישון, עזרנו להם להיות מוכרים על ידי ועדת שמגר כנפגעי הנחל, כי המדינה התכחשה בכלל לחלוטין לזכות שלהם לקבל פיצויים. כל מה שקשור לניקוי הנחל זה בעצם גם עבודה שלנו, והעבודה שלנו לאורך השנים הובילה להשקעה של משהו כמו 10 מיליארד שקל בהקמה של מתקני טיהור שפכים והפסקת זיהום נחלים וים. אנחנו הובלנו את המאבק לסגירת מיכל האמוניה בחיפה, שבעצם היווה את קוביית הדומינו הראשונה לכל מה שקורה היום במפרץ חיפה, שמדברים ככה ממש על אפשרות לסגור את בזן וכל מה שקשור לזיהום שם. וכל מה שקשור לפלסטיק גם זה בעצם נושא שאנחנו כבר הרבה שנים לקחנו על עצמנו. בעצם בכל העולם ארגוני הגנה סביבה ימית הם אלה שהובילו והרימו את את הדגל הזה של הזיהום הפלסטיק, כי מומחים קובעים שעד שנת 2050, שזה בסך הכל 30 שנה, יהיה יותר פלסטיק בים מאשר בעלי חיים. כבר היום בחופי ישראל יש עונות בקיץ שמרגישים שזה נראה ככה כבר, כי הכל מלא מלא במיקרופלסטיק וזה רק הולך להיות יותר גרוע. וצלול יחד עם המועצה לישראל יפה הייתה מי שהובילה את חוק השקיות, שכבר אני אגיד לכם שחוק השקיות זה לא חוק שאמור לעשות מס של 10 אגורות על השקיות, אלא הוא אמור היה לגרום לאנשים להפסיק לקנות שקיות ולהביא סל מהבית ושקית רב פעמית מהבית. ולכן אנחנו פועלים וממשיכים לפעול כדי להרחיב את החוק הזה, להגדיל כנראה גם את כמה שמשלמים עליו כדי לגרום לאנשים להפסיק להשתמש בו בשקיות, וגם שזה לא יהיה רק בסופרמרקטים. וכל מה שקשור היום, בעצם יש היום הייפ גדול מאוד על כל הנושא של פלסטיק חד פעמי, ואנחנו מאוד מאוד גאים במקום המרכזי שלנו וזה שגרם לכל מה שקורה כאן היום. יש לנו פרויקט גדול ברצליה שנקרא עיר ללא פלסטיק, שבמסגרתו בעצם כל העיר לקחה על עצמה את האתגר שהיא מנסה להיגמל מפלסטיק חד פעמי. אנחנו עושים גם הסברה, גם אלפי מתנדבים בשנה משתתפים בניקיונות חופים בכל הארץ, גם שינוי חקיקה, וגם בגלל מתוך המקום שאנחנו מתעסקים בו הבנו שאחת הבעיות המרכזיות היא החלופות. אוקיי, אומרים לנו שכנעתם אותנו בלי כלים חד פעמים, אבל מה נעשה במקום? וכך מצאנו את עצמנו גם פועלים יותר ויותר ועוזרים לסטארט-אפים ולחברות הישראליות שהמציאו המצאות של חומרים חדשים במקום פלסטיק, כדי לעזור להם לתפוס, להיות חזקים גדולים יותר. והמשימה שלנו היא להיגמל מפלסטיק חד פעמי, וזה הנושא, אחד הנושאים המרכזיים שנדבר עליו גם פה היום, וזה מה שהשיתוף פעולה שלנו בפסטיבל כאן. כי נורא קשה לשנות הרגלים, וגם אנשים שמבינים כבר שמשבר האקלים והעובדה שאנחנו חיים בעולם שלא יכול להמשיך לתת לנו משאבים בלי סוף, ולא יכול לספוג כל כך הרבה כמויות של אשפה בלי סוף, עדיין כולנו רגילים לאיזושהי רמת חיים מסוימת ולנוחות מסוימת, ונורא קשה לשנות הרגלים. ובגדול זהו. עכשיו בשנתיים, אני
לפני שהצטרפתי צלול לא הייתי סביבתית, אני באתי מעולמות של תקשורת ופוליטיקה, וגם כשהתעסקנו בנושא של מאבקים מקומיים, אישית אני אף פעם לא התעסקתי בנושא של משבר האקלים, כי חשבתי שזה רחוק ומי יודע מה וזה, ואז פתאום התפרסם הדוח של ה-IPCC של האום, זה ארגון בת של האום, שיש שם מדענים רבים שכתבו ביחד דוח, ובעצם זה מין דוח מקיף שקיבל המון פידבקים מדעיים וכל מיני, זה באמת האסמכתה המדעית הגבוהה ביותר שישנה היום בעולם, שעל פי ה 159 מדינות חתמו בעצם גם על הסכם פריז, מתוך ההבנה שמשבר האקלים הוא כאן, הוא חי, חזק, בועט, ושיש לנו בעצם רק חלון הזדמנויות של 11 שנה, אם אמרו אז, זה כבר כמעט לפני שנה, יש לנו 10 שנים לעצור את המצב. עכשיו, גרטה טונברג, שבטח רבים מכם מכירים, נכנסה לחרדה כשהיא הבינה את זה לפני רבים אחרים, והפסיקה לאכול והפסיקה לדבר, ואז היא אמרה יאללה אני עושה מעשה, וזה מה שאני ממליצה לכל מי שחרד ממשבר האקלים לעשות גם, וזה להצטרף ולעשות מעשה, כי יש המון מה לעשות עכשיו, וצלול היא אחד הארגונים המובילים היום בכל מה שקשור בנושא של משבר אקלים. אנחנו עובדים קרוב מאוד גם עם Extension Rebellion, גם בארצי וגם במקומי בכל מיני מקומות, וכל התנועה הסביבתית היום בכלל בארץ, ארגוני הסביבה ביחד פועלים כדי לפעול, כולנו אצבעות של יד וכולנו עכשיו מעוגפים יחד לאגרוף, כי אנחנו מבינים שממשלה וציבור ואנשים ותעשייה לא משנים הרגלים ולא משנים רווחים ודברים שנוח להם בלי שיש אקדח לרקה, והלחץ ציבורי של ארגוני סביבה הוא האקדח הזה הווירטואלי לרקה כדי לעשות את השינוי. והיום אנחנו מובילים גם מעגלי שיח וגם מעגלי מאבק, ועל זה אנחנו נדבר היום. עכשיו, בגלל שאנחנו קבוצה קטנה יחסית, אז אני תרגישו חופשי לשאול שאלות לאורך הדרך, אני ממשיכה לזרום. ואת תשאלי אותי שאלות גם, כי אני אחרת, אני יש לי נטייה לדבר. כן, אני פשוט כאילו לא יודעת עדיין, אבל... אז אני אספר למה צירפתי אותה, אולי? מה? את רוצה למה ביקשתי אותה? לא, אז וכאילו למה צירפת אותי כרגע זה, אבל אולי כאילו את יכולה לתת... איך המשבר הולך להשפיע על ישראל? זאת אומרת, אם תקחי את זה רגע לזירה המקומית, כי מה שקורה זה שספציפית הנושא של אקלים מסתכלת על העולם, ואת אומרת, אוקיי, אנחנו מדינה מאוד קטנה, איך שלא נסתכל על זה, יש מקומות הרבה יותר גדולים שיש להם הרבה יותר השפעה והשלכות על דברים שקשורים בסביבה, ויש סיבה שדווקא מקומות שגם הם ב-OECD נמצאים יותר גבוה מבחינת איכות החיים וההתעסקות, זאת אומרת, יש מי שיגיד שההתעסקות של אנשים בנושא הזה זה גם קשור בזה שיש להם יותר זמן במקומות מסוימים, זאת אומרת, בגלל שזה כבר לא צורך בסיסי של האדם באיך שאנחנו תופסים את זה בתוך פירמידת הצרכים של מאסלו, כאילו, הרבה אנשים יגידו מה אתה מתעסק בסביבה, כאילו, יש לי עכשיו בעיות רווחה על הראש. לא, אל תגידי בעיות רווחה על זה. כשבן אדם נמצא במצב שבו הוא פצוע, את לא יכולה לדבר איתו על פצע של אדם אחר. זה, אם יש לך מישהו שכאילו כל מה שהוא עושה זה מנסה לחשוב איך הוא מתקלח מחר בבוקר, סתם, זה כאילו, או איך הוא מביא כסף הביתה בעוד חודש, הוא נמצא במצב שבו הוא לא פנוי באמת לראות יותר מיום קדימה או חודש קדימה. אבל מעניין דווקא לשמוע, כי זה את כן יודעת לעשות ממש טוב, זה כזה להגיד, אוקיי, יש את המשבר הזה, איך הדבר הזה משפיע עלינו לוקלית? אוקיי. אז קודם כל, זה נכון שיש אחרים שמשפיעים הרבה יותר על משבר האקלים, אבל אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו כתא שטח של 24,000 קילומטר רבועים, שזה מדינת ישראל. היום חיים אצלנו 9 מיליון אנשים, בתוך 20 שנה אנחנו נהיה כפול אנשים, בתוך 40 שנה נהיה פי 4 אנשים, ומדברים פה על... עשרות מיליוני אנשים עד סוף המאה. עכשיו, אתם חבר'ה צעירים, ואני מאחלת לכם... בישראל בלבד. ועכשיו, ישראל גם נחשבת להוט ספוט. הוט ספוט זה אומר שהטמפרטורות, אם בעולם מתריעים על עלייה של עד 2%, ומה הייתה שני טמפרטורות ברף החום הכללי, אצלנו מדברים על עד 5 טמפרטורות. זאת אומרת שמה שיש לנו היום בחום יולי אוגוסט, שביום הנעים הזה עכשיו אולי קצת קשה לזכור, אבל רק לפני חודש היה פה חם גיהנום.
שבועיים. וזה יהיה יותר ארוך, יהיה לנו חום יולי-אוגוסט במשך 3-4, אולי 5 חודשים בשנה. חם יותר, טמפרטורות... מה? בעשור הקרוב אנחנו בעצם בשלב שאנחנו הולכים לעצור את זה. ה-IPCC, הדוח של האום, נתן עד שנת 2030, זה התאריך שהם מנו אותו, זה בתור הרף שבו כבר לא נוכל, שכבר יהיה שינויים שאי אפשר יהיה לתקן אותם אחר כך. ובתקופה הזאת זה אומר שאנחנו צריכים גם לשנות את הרגלים של האנשים, גם לשנות את המדיניות וגם לייצר חלופות. וזה צריך להיות הכל הכל הרבה יותר מהר. אז ישראל הולכת להיות חמה יותר. אנחנו, יש לנו מזל גדול מאוד שיש לנו התפלה. אבל מה שקורה זה שרשות המים שם את כל יעבר רק על ההתפלה, מזניחה לחלוטין את כל מה שקשור במשק המים. משק המים אומר מים לטבע, מי תהום, נחלים, כל מה שאנחנו מכירים בעצם, מי גשמים. שנה שעברה הייתה שנה ברוכה בגשמים, אחת השנים הכי גשומות שהיו, ורוב המים זרמו לנחלים ולים ולא נשמרו, כי אין מאגרים, ורוב הארץ שלנו כבר היום מכוסה בבטון ומלט וכבישים ואספלט, ויהיה עוד יותר בנוי, ולא עושים שום דבר כדי לעודד בנייה שמעודדת קליטת מים ותפיסת המים למי התהום. ובעצם אנחנו הולכים ובונים פה ברוני מים, כמו שיש לנו ברוני נפט, וזה יהיה לנו, זה המים שלנו יהיו משאב שמספקים לנו בתשלום. גם שוב יצחק תשובה וכל החבר'ה הטובים, אנחנו רואים את אותם הדמויות המאוד מפוקפקות ששמות פס על הבריאות שלנו בכל הדרך שבה הם מתנהלים בתעשייה במקומות אחרים. אז לא יהיה לנו טבע, כי לא יהיו לנו צמחים שצומחים סביב, וצריכים את מי התהום, וצריכים את הנחלים, זה בעלי החיים שבטבע. כל החבר'ה הטבעוניים שהיום נאבקים בצדק כנגד איך שמנהלים את תעשיית המזון, צריכים גם הם להצטרף למאבק הזה למען זכות המים לטבע, כי זה אומר שבעצם כל חיות הבר לא יהיה להם ממה לחיות. אז זה מים, וזה טמפרטורות, וזה פליטים, כי אנחנו נמצאים בצומת שאפשר פה לבוא וללכת. כבר היום ישנם ימים בירדן שאין להם מים בברזים. בעיראק, שזו מדינה של בעיקר חקלאים, בקיץ אסור היה להם לעבוד בחקלאות בגלל שאין שם מספיק מים. הם תכלס כנראה יהיו הפליטים הבאים שיתחילו לצעוד. כבר היום אנחנו רואים שלא מצליחים להתמודד פה עם כמות האנשים שמגיעים, וזה מעורר גם המון אמוציות והמון חיכוכים חברתיים. זה דברים שאפשר להימנע מהם אם עושים תכנון נכון, אם מסתכלים לטווח ארוך. בעצם כשאנחנו מסתכלים על איך שמנהלים את כל מה שקשור בהגנת הסביבה בארץ, וכמה שאנחנו צפופים, אז בעצם כבר היום אנחנו כולנו מאוד חשופים לרמות גבוהות מאוד של זיהום וקרינה, ואם זה בהדברה, ואם זה על ידי תעשייה, ואם זה על ידי זה שקורטים פה עשרות אלפי עצים, כי כל העולם מדברים על זה שצריך לנטוע עוד ועוד עצים בגלל משבר האקלים. עצים מורידים טמפרטורות, מורידים זיהום אוויר, מייצרים חמצן. יש להם את הצד האסתטי והתרבותי שלהם בנוסף, אבל על זה אני אפילו לא מדברת. מבחינה אקלימית אנחנו חייבים עצים גדולים, בוגרים, כמה שיותר. בישראל כאילו לא מפספסת שום צ'קבוקס של טעות בתחומי תכנון ובינוי ותחבורה ותעשייה ואנרגיה מתחדשת וטיפול באשפה ופלסטיק. אנחנו מכורים לכל הטעויות האפשריות, וחייבים לעשות פה שינוי ולהפוך את המשרד להגנת הסביבה למשרד מאוד דומיננטי, שהוא יהיה בעצם המשרד להגנת ביטחון בריאות הציבור והגנת ביטחון הטבע. כי אנחנו חלק מהטבע, אנחנו יכולים להמשיך עם ההייטק למצוא לנו עוד פתרונות, אבל הפתרונות האלה ימשכו לנו עוד 10-20 שנה, אבל הם לא דרך להציל את האנושות ואת הקיום על הכדור הזה. כן. בנושא מה? רגע. זה עובד, כן. בקשר למשבר המים... קוראים לך. ניב. אז בקשר למשבר המים שדיברתם עליו, אז בקייפ טאון שבדרום אפריקה, ברגע שהכריזו על זירו דיי, שזה אומר יום שבו מהרגע הזה מפסיקים להם את האספקת מים, אז פתאום הם שינו משמעותית את הצריכת מים שלהם, וכל פעם הזירו דיי נדחה ונדחה, עד שבסוף עכשיו כרגע אין ממש צפי, כל פעם דחו את זה בעוד חודש, עוד חודשיים. אז השאלה אם אנשים יכולים לשנות את הרגלים שלהם כשלא מכריזים להם על מצב חירום, ברגע זה אנחנו סוגרים לכם את המים. כאילו השאלה אם משהו יכול להשתנות בלי זירו דייז בכל תחום.
כל מה שקורה, תשמע, זו שאלה מעניינת, בגלל שזו שאלה שלא קשורה בעצם רק לנושא אחד. היא קשורה באופן כללי לאיך בני אדם. נהגות, בדיוק. עכשיו, זאת שאלה מעניינת, כי אנחנו צריכים לנסות ולהבין איך אנחנו יכולים להפוך את מה שאנחנו עושים לכיף. אם אתה, או שאתה פועל ממקום של הישרדות, אוקיי? לא סתם קוראים לה, לחבר פה בקבוצה Extinction Rebellion, כאילו הדיבור על Zero Day, אוקיי? על האפוקליפסה שהולכת להגיע, כדי לזעזע בעצם את החוויה של האדם, כן? כאילו, אבל עדיין, זה עדיין עובד לך על המיינד, זה עדיין עובד לך על הראש ועל הרגשות באיזשהו אופן, אנחנו נכנסים למצב של חרדה. אני חושבת שיש משהו, אז כן, ברור שכאילו יש דברים מסוימים שבהם זה מה שדוחף אנשים, ההישרדות. האבסורד הוא שאנחנו חיים בתקופה שיש בה שפע. השפע לא מחולק נכון, ואני חושבת שאנחנו נמצאים בתקופה שיש בה יותר, ברמה, אני נגיד עבדתי במשך איזה תקופה של שנה וחצי עם עמותה שמפעילה בתי תמחוי, בין השאר. וגם התנדבתי עם פסטיבל שקוראים לו פסטיבל בסוודר, שהיו אוספים מוזיקאים מגיעים ומופיעים וכולי. ואז כזה הכניסה היא בסמיכות, כן, או דברים כאלה, ואז מפזרים את זה. עכשיו, מה מעניין? שכאילו, הרבה פעמים בגדים זה משהו שאנשים מתים לתרום, בגלל שהם צורכים יותר מדי. ואז מה שקורה זה שלאו דווקא יש לך מה לעשות עם כל הבגדים האלה. זה הדבר שהכי קל לתרום אותו בעולם, אבל זה לאו דווקא אומר שזה יגיע כבר למישהו בגלל שיש שפע של הדבר הזה, וברור שגם הסטנדרטים משתנים אצל הבן אדם שנתרם, כי אם אתה מביא משהו עם חור, אבל יש כבר כל מיני דברים עם טיקטים, כן? שאנשים פשוט לא לבשו אף פעם, אז זה פשוט... אז בעצם אתה אומר, אני לא... מה זה הדבר הזה עם חור, כן? אז אני חושבת שזאת ש... כאילו, ברור שזה אחד המנופים הכי מהותיים שיש, לבוא ולייצר זירו דיי ובשביל לייצר את הדבר. אני חושבת שזה יותר מעניין לשאול שאלה בנוגע לאוקיי, אנחנו נמצאים בתקופה שבה איך אנחנו משנים את ההרגל בלי שמצמידים לנו אקדח וירטואלי לרקה, איך אנחנו עושים את הדבר הנכון, כי זה הדבר הנכון, כי אנחנו לא באמת צריכים את כל זה. שמת לב שבסינמה סיטי הוסיפו עכשיו עוד גודל הפופקורן? סופר מעניין, זה כאילו קטן, אוקיי? אני יודעת שאתה מסתכל עליי כאילו על מה היא מדברת, אבל זה הכל נוגע למה שאתה אומר. אתה איתי? כן. אוקיי. אז כאילו היה פופקורן קטן גדול, קטן בינוני גדול עד עכשיו, נכון? אז קטן אתה כאילו אוכל אותו, נגמר את הפרסומות, נכון? כאילו נגמר פופקורן. בינוני, גם בגדול זה, אוקיי, כל אחד והקיבה שלו. אבל, ואז יש את העניין של לחלוק, אוקיי? אתה גם קונה אחד עם שני זה, יש את כל מבצעים. פתאום הגיע פופקורן ענק. שפופקורן ענק, אני הלכתי עם שני חברים לראות סרט. לקחנו את הפופקורן הענק, סתם בשביל לקבל את החוויה של אמריקה, למרות שכאילו היא כבר לא כזאת קולית, למרות שהאינדוקטרינציה הייתה במשך שנים, ואתה מקבל פופקורן גדול, לא משנה כמה תנסה לסיים את הדבר הזה, אתה לא יכול. אתה לא יכול. זה בלתי אפשרי, זה ענק. זה באמת ענק. עכשיו מה העניין? זה מאלץ אותך לשאול שאלה בנוגע לכמה אני צריך לאכול. כי כאילו, אחרת אתה פשוט, אתה תמות. אתה כאילו, אתה לא... אתה לא תצלח את זה, זה כמו לאכול לא יודעת מה, כאילו, ואז כזה להיות בהנגובר אחר כך. זה להיות בהנגובר פופקורן. אז כאילו, בהקשר של ההרגלים שלנו, אני חושבת שזה ברור שזירו דיי זה משהו שיכול לעבוד והוא עובד, אוקיי? וגם הרבה פעמים לאנשים קשה לשנות הרגלים, ואז חקיקה היא משהו שהוא הדבר היחידי שפועל. איפה פוגעים לישראלים כדי שהם ישנו משהו? בכיס. מאוד פשוט. עד שאתה לא מקבל את הדוח, ואתה לא מקבל אותו פעם שנייה, ואתה לא זה, ומורידו לך נקודות. אתה לא משנה את ההרגל, הרבה פעמים. שאלה היא, מה עושים עם זה? האם זו הדרך היחידה לעבוד? ובגלל שאתה שאלת את השאלה הזאת, אז אני אגיד לך שבעיניי לא. יש עוד דרכים, אבל אני חושבת אבל שבשביל לעבוד לא רק ככה, זה כאילו צריך עוד כלים. זו שאלה של איזה כלי הולך איפשהו, ואת ההרגלים האלה, אני חושבת ש... הדבר הכי חשוב שקורה עכשיו בהקשר של משבר האקלים זה שאנשים רוצים להצטרף לטרנד. זה לא טרנד, זה מגמה. בסדר, אל תיחסי. אבל כאילו, לא, אבל הרבה אנשים, אבל עבור הרבה אנשים זה טרנד, ואין הלימה בין זה שהם יוצאים לרחוב באמסטרדם, או בסן פרנסיסקו, או בניו יורק, לבין זה שהם עדיין אוכלים בשר ועדיין משתמשים בחדב. זאת אומרת, תשאל את האנשים שנמצאים בהפגנות האלה, בכל העולם, האם אתם, זהו, אין פלסטיק יותר. פה זה מקום שמאיה מדברת, שאתה חייב גם לייצר חלופות,
ואתה חייב גם לייצר חקיקה, ואתה חייב גם כאילו לא לכעוס על האנשים באותו זמן. אבל לפעמים גם ההרגלים זה כאילו נוצר איזשהו ייאוש, אתה אומר מה זה משנה כבר, ברור שזה כזה גישה בעייתית וזה, אבל בתכלס הכמות של ההרגלים של מה שאנחנו עושים לעומת מה שהתעשיות הגדולות והמפעלים, של עד כמה זה משפיע, איזה אחוז גבוה זה, לא שזה לא חשוב לעשות את זה, אבל אם כולם ישנו את הרגלים שלהם באופן זה, ועדיין המפעלים ימשיכו לפעול בצורה שהם פועלים, אז זה לא ימנע את המשבר. כן ולא. קודם כל אנחנו כבר עם הגב לקיר, אנחנו כבר בדי-דיי מבחינת משבר האקלים, כי כדי שבעוד 10 שנים אנחנו נעמוד ברף הפלטות הנדרש, אנחנו צריכים כבר מהיום להכניס את השינויים כדי שבעוד 5 שנים מקסימום יתחילו לבנות את המפעלים החדשים ואת ההרגלים החדשים ואת כל הפתרונות השונים כדי לעמוד בדדליין. זאת אומרת, עכשיו זה הזמן. האויב הגדול ביותר של האנושות זה הבורות, ואחד הדברים שאנחנו עושים ובגלל זה אנחנו גם פה זה כדי לדבר עם אנשים, כדי לנער את הבורות הזאת ולצאת מתוך הקמפורט זון שלנו ולצאת מתוך, אנחנו כבר בעידן אחר שבו כבר לא יכולים להרשות לעצמנו להגיד אוקיי, לא נורא, אז אני משתמשת פה בקוס הזאת וזה ומה כבר יקרה, אבל אם כל אחד מ8 מיליארד אנשים על פני כדור הארץ יחסוך מעצמו קש כאן, קוס שם, יקנה המבורגר אחד פחות, אז חסכנו 8 מיליארד מכל אלה. ואנחנו מדברים בעצם, השיטה שלנו לצמצום, אנחנו קוראים לזה 50 גוונים של ירוק. כש50 גוונים של ירוק אומר שכולנו שואפים להיות בירוק הכאב, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות את זה שם, אבל אנחנו צריכים להסתכל על כל החיים שלנו סביב, על הרגלי הצריכה שלנו. דפני דיברה על זה שאנחנו קונים יותר ממה שאנחנו צריכים. אנשים באמת קונים היום, חיים דרך האינסטגרם ורוצים רק להרשים ולראות, אנשים מסתכלים אחד לשני ומשווים אחד לשני. יש פה מגמות פסיכולוגיות עצומות שצריך להתמודד איתם, שהן בדיוק מנוגדות לכל מה שצריך לעשות. ממשלות לא יודעות לבנות צמיחה כלכלית בלי להמשיך לייבא רכבים ודלקים וכל הדברים האלה שהם גורים לאנושות. והלחץ הציבורי יש לו המון כוח, זה משפיע על פוליטיקאים, ופוליטיקאים מקשיבים, בסוף הם צריכים להיבחר. אמנם מדינת ישראל היא מדינה מטורפת ויש פה כל כך הרבה סיכונים וכל כך הרבה בעיות אחרות, והיו פה 2 קמפייני בחירות בלי אג'נדה בכלל, לא דיברו על שום דבר כמעט. אז עכשיו כשאנחנו במסע ומתן קואליציוני, בהנחה שזה יתקדם באמת לקראת כינונה של ממשלה ולא נלך לבחירות שלישיות, לסיבוב שלישי, אז זה הזמן במסע ומתן הקואליציוני מכולם בעצם לייצר לחץ על כל המפלגות, על כולם לדבר על כך שאנחנו דורשים שינוי סדרי עדיפויות, שאנחנו רוצים שהממשלה תעשה 50 גוונים של ירוק ותשנה בכל מקום שהיא יכולה בשירותי הבריאות. בסוף צריך להבין שכשאנחנו פוגעים בסביבה, אנחנו פוגעים בבריאות ובחיים שלנו וביוקר המחיה שלנו, כי המחירים של הפירות והירקות ימשיכו לעלות והמים שיהיו מים פרטיים של מפעלים שמייצרים לנו יהיו יקרים יותר, והפגיעה בתשתיות מכל השיטפונות וכל הבעיות וכל הדברים. בהודו נמסים כבישים מהחום, שזה יכול לקרות גם אצלנו, וזה דברים שעולים מיליארדים למשק, והממשלה פשוט לא מבינה את זה ולא לוקחת את זה בחשבון. והלחץ הציבורי על כל המפלגות, וזה אסור בשום פנים ואופן שזה ייחשב לטרנד, ואסור בשום פנים ואופן שזה יהפוך למשהו של שמאל וימין. אני מצאתי את עצמי, פשוט עליתי לשידור, ינון מגל אמר באיזה שידור ברדיו שזה טרנד של שמאלנים, ואני ישר נכנסתי בזה ועליתי אליו לשידור ונפגשתי איתו גם ארוכות. משליחה עליי את הדבר הזה? לא, כי אמרת שזה טרנד, אז אני אשאר קופסת. זה הדבר שצריך לעשות, זה העתיד. אם אנחנו מסתכלים ומבינים היום, כל מי שמסתכל נכוחה אל העתיד, רוצה להבין איפה להשקיע את הכסף שלנו ואת החסכונות שלנו ולפנות לחברות הביטוח שלנו ולבנקים שלנו שמשקיעים את הכסף בתשתיות, זה המקום. לנו יש כוח בתור צרכנים, בתור לקוחות, לפנות לבנקים ולהגיד אנחנו לא מוכנים שעם הכסף שלנו ועם החסכונות שלנו תשקיעו בבזן או בנובל אנרג'י ובקידוחים ימיים שהם לא מפוקחים וששמים את האסדות קרוב לחוף ובסכנים אותנו. ויש שורה ארוכה של כשלים. ארגוני הסביבה בארץ הם עושים עבודה מדהימה. יש פה באמת, אם לא היו הארגונים האלה, אנחנו היינו היום במצב שהיה אוויר מזוהם יותר וכבישים גרועים יותר והרבה יותר פלסטיק והרבה יותר זיהום והרבה דברים. ורק אנחנו במקום שלנו בצלול, לפני שנה המשרד להגנת הסביבה פרסם דוח שהוא מאוד התגאה בכמה שהים יותר נקי היום, ואתם מסתכלים על הדוח וכמעט כל הדברים זה מאבקים שאנחנו הובלנו והיינו צריכים לריב איתם כדי שיעשו אותם בכלל ושישקיעו אותם, בלי שיש מישהו שבא ודופק על השולחן ועושה לא נעשה. ובגלל זה כל כך טוב שיש
קבוצות כמו Extinction Rebellion, שזה פתאום המון אנשים חדשים שגילו את נושא המשבר האקלים. וארגוני הסביבה האחרים עושים את אותו הדבר, זה צלול וזה מגמה ירוקה וזה משומרי הבית והחברה להגנת הטבע ואדם טבע ודין ואחרים ואחרים, וכולנו עובדים ביחד היום. ואני באמת קוראת לכם להצטרף, כי יש, אנחנו עם הגב לקיר עכשיו, עכשיו זה הזמן שבוער, קייפטאון שלנו זה עכשיו. לא יקרה לנו אף פעם שלא יהיה לנו מים בברז, כי יש לנו התפלה, ומזל גדול שיש לנו התפלה. ואנחנו מדינה שעם פתרונות כמו התפלה אנחנו צריכים להיות מסוגלים להתמודד עם עוד דברים, כי אנחנו מדינת הסטארט-אפ ניישן, שבמקום להשקיע רק בסייבר ובביטחון צריכה להתחיל להשקיע עכשיו ולייצר את הפתרונות האלה לאנרגיה מתחדשת ולאגירת אנרגיה, אבל בצורה ששומרת על הציבור גם בדרך. כי אחת הבעיות שקורות עכשיו זה שמשרד להגנת הסביבה מוריד את הסטנדרטים של הגנת הסביבה, והתאחדות התעשיינים שמו עכשיו, אני לא יודעת אם יצא לכם לשים לב, אבל היו קמפיינים מאוד אינטנסיביים בחודשים האחרונים, גם של בזן, שהיו להם ציפורים מצייצות ומספרות כאילו שאנחנו בדיסני, כשאנחנו באוויר טהור כמו באירופה, והאסדת לוויתן היא הפרויקט הלאומי, ולא מספרים לאף אחד כמה שהגז הוא גם אנרגיה מזהמת, ושההפקה של הגז מזהמת מאוד את הים, ומסכנת סיכון גדול מאוד גם לאוויר וגם פוטנציאל זיהום מטורף לים, ולא מספרים. והיה קמפיין ענק עכשיו שמנהיג חזק דורש תעשייה אחראית או משהו כזה. תעשייה אחראית זה אנחנו דורשים, אנחנו דורשים רוצים שתהיה פה תעשייה כמו בגרמניה וכמו בהולנד וכמו ובדנמרק ובמקומות המתקדמים יותר. והיתרון היחיד שיש לנו כמדינה שתמיד מתעוררת 10-20 שנה אחרי שאר העולם, זה שאנחנו יכולים ללמוד מהניסיון והטעויות של מקומות אחרים בעולם ולעשות את זה טוב יותר מלכתחילה, וזה הדבר שאנחנו צריכים את הציבור איתנו בדרישות האלה. רגע, אני רק אגיד משהו בזמן שמעבירים לך את ה... תראו, אני אגיד לך משהו על כל נושא בעצם שהם מחליטים להיות מעורבים בו, בסדר? יש את הרגע שבו מבינים את הכלל, ואז אחרי זה מתחילים לרדת לפרטים, ואז מה שקורה זה שהרבה פעמים אנשים שהם הופכים להיות אקטיביסטים לאורך זמן, או עוסקים בנושא לאורך זמן, אז יש המון פרטים. עכשיו כאילו, הם חיים את הפרטים, אנחנו חיים את הפרטים, זה לא משנה באיזה נושא, ואז מה שקורה זה שכאילו מישהו מתחיל לדבר איתך, וזה כזה, הוא אומר לך מילה כמו ות"ת, איך אומרים ועדת חוף? ולחוף. ועדה להגנה על חופים. כאילו ות"ת זה משהו אחר, כן? ולחוף זה כאילו בהקשר של זה, ועדה של... זה ועדה לתכנון חופי. ועדה לתכנון חופי, זאת אומרת, בכל מקום יש המון בירוקרטיה, יש המון פרטים, וכל סיפור יש לו גם את הרגע הזה שבו אתה מתחיל לרדת ברזולוציות. עכשיו, אני בשביל שאני אתעניין בפרטים, אני צריכה קודם להבין את העיקרון. אם אני לא מבינה את העיקרון, אין בזה שום... זאת אומרת, אני לא, תמיד התחילו איתי את השיחה מהאמצע, ואז גם אין הרבה פעמים שאלה של תיעדוף, כאילו, אוקיי, מה תפל, מה עיקר? הייתי במקים של מיזם שקוראים לו ועד שוחי הדירות. עכשיו, אתה נמצא כבר בוועדה, ויש כבר אינטריגות, ואתה בקשר עם אגף תקציבים, ופתאום אתה נכנס לשיחה על הפרטים של הדברים. אבל כאילו, אין מה לדבר את הסיפור של הוועדה הזאת, כי אם אני אדבר איתך, נגיד, על הוועדה, את לא היית שם. ואני אדבר על זה כאילו זה כל מה שקורה בעולם, כן? אבל את לא בזה, את במשהו אחר. אז אני רק רוצה להגיד כמה דברים שמאוד עזרו לי כשנכנסתי לעבוד עם צלול, אז ביקשתי לקבל את המידע, ואני אקצר לכם את הדרך, סבבה? כאילו, כי זאת הייתה שיחה מאוד ארוכה עם יובל, שהוא איש הידע שם, ווואו, איש אומר, אני כזה, אחי, דבר איתי כמו ילדה בת 5. אני צריכה שתסביר לי את זה כמו לילדה, כאילו, ואז משם אני כבר אחזור להיות בן אדם בוגר. אז זה עובד ככה, דמיינו בריכה, בסדר? שאין תחלופה של מים. וכולם עושים את הפיפי והקקי שלהם בתוך הבריכה הזאת, וגם כל דבר שנכנס לא יוצא, בסדר? זה מגיל, אוקיי? זה ממש מגיל. הים התיכון. אז אגן הים התיכון הוא בריכה שלוקח בבריכה הזאת לכל טיפה להתחדש בין 80 ל-100 שנה, משום מה שכל מה שנכנס לא יוצא. עכשיו, את העיקרון הזה אנחנו מבינים, נכון? על העיקרון הזה עכשיו אני יכולה להתחיל לדבר איתכם על כל דבר שנכנס ולא יוצא מהים הזה. עכשיו, המים האלה אחראים ל-70% מהמי השתייה שלנו? היום, זה רק ילך ויגדל. היום, וזה רק ילך ויגדל. מי השתייה שלנו בישראל, לא בעולם, בישראל, כי אנחנו אלופי התפלה.
אנחנו אחד, באמת אחת המדינות, בגלל שאין לנו שיתופי פעולה אזורים וכו', בגלל שאנחנו גם אזור יותר חם, אנחנו באמת נסמכים על התפלה. מה שאומר שכל דבר שקורה בבריכה הזאת משפיע לנו על המים שאנחנו שותים. זה לא רק הים, אוקיי? זה למה ההתעקשות של מאיה להגיד המשרד להגנת הסביבה ולא המשרד לאיכות הסביבה. זה בגלל שיש פה צורך להגן, כי יש פה גם עניין של בריאות הציבור. אני אתן לכם עוד שתי דוגמאות לעניין של קודם כל להבין את העיקרון. יש לצלול עוד שני מאבקים שהיא מובילה, בסדר? כן, אבל אני יודעת, זה ברור, צלול מעורב במיליון ואחד דברים, אוקיי? אבל יש גם את ה... יש דברים שהם פתירים, זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו, הרי מה העניין? אנשים כזה רוצים לדעת שאנחנו... אנחנו משקיעים את הזמן שלנו, אז אנחנו רוצים לדעת שאנחנו נשקיע את הזמן משהו באמת יזוז, שזה באמת פתיר, הוא באמת ישים. אז כמה דברים סופר מעניינים שגיליתי במהלך החודשים האלה. א', מתברר שיש במדינת ישראל נס אלמוגים, אוקיי? זה עובד ככה, שוניות אלמוגים בכל העולם הן לבנות מתות. זאת אומרת, אנשים שהן מלבינות. ומה שקורה ב... באזור של ים סוף שלנו, נכון? וגם של... כל צפון ים סוף. מה? כל צפון ים סוף. כל צפון ים סוף. זה בעצם שהאלמוגים שם שורדים את העלייה של הטמפרטורות של המים. זאת אומרת, יש לנו אלמוגים חיים עדיין. שזה די מדהים. עכשיו, למה זה חשוב להבין את זה כעיקרון? כי צלול מתעסקת הרבה גם בנושא של... עכשיו זה בריכות דגים, זה כלובי דגים, זה בריכות דגים, זה... חוות דגים ביבשה. מה? לא, את מסיתה את הנושא. לא, אני לא. זה מאבק אחר, באילת. יש לנו היום, אנחנו קמנו לסגירת כלובי הדגים שהיו בים בגלל שהם הרגו את האלמוגים. היום משרד החקלאות... איך הם הורגים את האלמוגים? תסבירי להם איך זה הורג את האלמוגים. חקלאות ימית של דגים מעורבת בהרבה אנטיביוטיקה, שאריות מזון, הקקי של הדגים, כל מיני דברים שגורמים לזיהום. כשהם היו בתוך הים, הם גם הסתירו את, את השמש לאלמוגים. אחרי כמעט 10 שנות מאבק, הצלחנו להוציא את הכלובים. אנחנו ממש השנה ציימנו 10 שנים להוצאת הכלוב האחרון מהים, ותזכיר שעושים כל שנה בים מראה ממש על שיפור, אמנם לוקח לטבע הרבה זמן, אבל שיפור ברור למצב האלמוגים. ועכשיו משרד החקלאות מחזיר חוות דגים על היבשה, אמנם, אבל הם רוצים להזרים את כל השפכים של הבריכות לתוך הים מחדש, ובעצם שוב יגרמו לזיהום מפרץ אילת. ומכיוון שהאלמוגים שלנו יש להם נס גנטי שהופך אותם לעמידים למשבר האקלים, אז בעצם זה צריך להיות משהו שאנחנו שומרים אותו והופכים אותו לדבר שמכל העולם יבואו ללמוד אותו ולשמר אותו וירצו להגן עליו, כי אלה יהיו האלמוגים האחרונים ששרדו בכדור הארץ. ואנחנו מזהמים אותם ו... הם עומדים בשינוי אקלים, אבל הם לא עומדים בזיהום. עכשיו, אז זאת הייתה דוגמה חיה לכך שכאילו, אם לא הייתי מספרת לכם קודם שזה שיש אלמוגים באזור שלנו, ושזה ממש לא מובן מאליו, ולעשות את החיבור בעצם לאיך שבעצם הזיהום של הים משפיע גם על הדבר הזה, במקום שאנחנו נהיה מקום שיכול לעזור ממש לשקם את השוניות בעולם, נכון? אז, וזה גם מייצר תיירות, ו... זאת אומרת, לדבר הזה, חוץ מזה שזה חשוב לאקוסיסטם, שהוא לא קשור רק אלינו, כן? אנחנו, בני אדם, אנחנו מאוד יעירים מהבחינה הזאת. יש לזה גם קשר אלינו, אבל בלי שאנחנו נדע את העיקרון הזה, אז אחרי זה להבין למה ההשפעה של הבריכות דגים האלה, החוות דגים האלה, על הים, זה כבר ירידה לרזולוציות, אוקיי? אתה צריך קודם להבין את העיקרון, למה זה חשוב לי? למה זה חשוב? והחשוב הזה הוא פשוט. אם אנחנו כבר הולכים לכיוון הזה, אז... אחד הדברים שלמדנו זה שרוב האנשים לא אכפת להם מבעלי חיים ומאלמוגים עם כל הצער שבעניין, אנחנו תכף נגיע אליך. ולכן אנחנו מדברות בעצם על הצד היותר כלכלי ובריאותי של הטבע, על הציבור, כי זה נוגע לכלכלה וזה נוגע לבריאות של כל אחת ואחד מאיתנו, וזה פיזית לנו. כשאנחנו אוכלים פלסטיק ושותים בכלים חד פעמים פלסטיק, מחקרים מראים שבכל אחת ואחד מאיתנו יש אלפי חתיכות מיקרו-פלסטיק קטנטנות שמתפרקות מתוך הכלים שאנחנו אוכלים, וזה כמות ששווה לכרטיס אשראי במצטבר שיש לנו בגוף שלנו בכל שנה. זה כבר דבר שפוגע בפוריות, זה גורם למחלות, זה נפט שאנחנו מכניסים לתוך הגוף שלנו. אותו הדבר שיש לנו זיהום אוויר שנגרם מתחבורה, שלא מעבירים את כל, אנחנו מדינה בגודל של ניו ג'רזי, וצריכים שתהיה פה תחבורה ציבורית כמו שיש במקומות מתקדמים בעולם. הדרך לקרב את הפריפריה החברתית
גיאוגרפית בתוך ישראל, במדינה כל כך קטנה, על ידי תחבורה ציבורית יעילה, נקייה, שתפחית את הפקקים. במקום זה אצלנו בונים שכונות שרק יחייבו אותנו לעוד ועוד מכוניות, וככה בעצם בכל מקום שאנחנו מסתכלים עליהם, זה איך זה פוגע בנו, כי הטבע לצערי לא מספיק מעניין אנשים. בוא ניתן לדבר. אהלן, קוראים לי נדב. היי נדב. השאלה שלי הולכת ככה. האינטונציה הייתה קצת מוגזמת? לא. סתם, אני רוצה להצחיק אתכם, אבל לא יודעת. מעולה. אוקיי. תגידו, אנחנו מדברים כאן באמת על מדינת ישראל, שהיא 24,000 קילומטרים רבועים, שזה לא המון ביחס ליתר העולם. ועיקר זיהום כיום מגיע ממדינות מתפתחות, כמו הודו, כמו מדינות באפריקה. הזיהום העולמי. סליחה, כן, הזיהום העולמי, נכון. בסופו של דבר, מה שנחשב זה הזיהום העולמי, לא הזיהום הלוקלי שלנו כאן בארץ, כי הזיהום הוא תופעה רחבה יותר. ואני תוהה מה האסטרטגיה בכלל בעולם, ואם גם לנו יש נגיעה בזה, איך מפחיתים את הזיהום העולמי ככלל, כי ישראל היא רק מרכיב קטן בתוך המערכת הגדולה, שהיא לא השחקן המרכזי ולא הגורם העיקרי שמוביל לזיהום אוויר, לזיהום קרקע, לזיהום מים, בכלל להרבה בעיות ציבוריות. אז ככה, קודם כל, זה נכון. אבל בגלל זה, אנחנו, כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, אנחנו עושים את ההפרדה בין ההשפעה של ישראל על האקלים העולמי ובין הסתכלות באמת על, על הזיהום שפוגע לנו בבריאות. אם אנחנו מסתכלים היום סביב, אנחנו נראה שיותר ויותר אנשים חולים במחלות שאפשר למנוע אותם אם תהיה סביבה נקייה יותר. ולכן, בכל העולם דרך אגב, מדברים גם על הפחתת זיהום כדי למנוע מחלות וגם כדי לעצור את משבר האקלים. זאת אומרת, יש לך win-win פה, אתה גם עוצר את משבר האקלים וגם שומר על בריאות הציבור. זה בפרספקטיבה הישראלית. העניין של המחלות הוא באמת לוקלי, כמו שאמרתי, שיותר נגיעה לזיהום שאנחנו עושים, המחלות שאנחנו נחלה בהן, אבל בהסתכלות כוללת, מה שדיברת על עוד 11 שנים, עוד 10 שנים, אז זה העניין הגורלי. אז בעולם, קודם כל, ישראל מחויבת לוועידת האקלים של פריז, ואנחנו התחייבנו לפרמטרים שונים של הפחתת פליטות והפחתת זיהום, והמדינה צריכה לעמוד בכל מה שהתחייבה לו, וכרגע זה לא ממש קורה. זה ברמה הזאת. בכל העולם עוברים לאנרגיות מתחדשות, מפסיקים להשתמש בדלקים מאובנים, פוסילים, שזה גז ופחם ונפט, וגז הוא בהחלט לא אנרגיה נקייה, הוא יותר נקי מפחם ומזות, אבל הוא לא אנרגיה נקייה. עוברים לאנרגיית רוח, שמש בישראל, מדינת השמש הנצחית, זו האנרגיה שצריך להתבסס עליה. עוברים לטבעונות. אחת הסיבות המרכזיות למשבר האקלים זה גם הנושא של תעשיית המזון מן החי. מדברים על שינוי הרגלי ציבור מבחינת צריכה מועטת, לשנות את הרגלי הצריכה, מעבר לכלכלה מעגלית, שזה בעצם להשתמש כבר בחומרים שישנם ולא להמשיך לכרות חומרים מתוך כדור הארץ. יש שורה ארוכה מאוד של דברים שאפשר לעשות אותם בכל מיני תחומים שישראל חלק מזה. היא לא המובילה כמובן, כי אין ספק שסין והודו וארצות הברית הן הרבה יותר גדולות והרבה יותר דומיננטיות. זה לא אומר שאנחנו, עם הפתרונות שאנחנו יכולים לייצר, כמו שאנחנו עשינו בתחומי ההתפלה, הטפטפות זה דבר שאנחנו כל השנים מתגאים בהם, ובאפריקה ובמקומות אחרים בעולם נהנים מההמצאות הישראליות שעוזרות לשנות את החיים ולהציל חיים במקומות שבעיקר בנושאי מים. אפשר לעשות את זה גם באנרגיית שמש, כבר עושים את זה, אנרגיה ישראלית. דרך אגב, הרבה המצאות ישראליות מופצות כבר בעולם ולא מיושמות בארץ, שזה אחת הבעיות. אמא שלי במקרה עובד במשרד האנרגיה והמים, אז אני קצת מכיר את הנושא, באמת מדברת על זה שיש הרבה... השארת את המידע הזה לסוף. מה זה? השארת את המידע לסוף, אוקיי. בקיצור, אני מדברת על זה שיש הרבה אנרגיות מזהמות, ודיברנו על הנושא הזה בבית, אבל בכל מקרה היא אומרת שעיקר הבעיה, וגם קראתי באינטרנט בכל מקומות, שעיקר הבעיה במדינות אחרות, לא בישראל, מדינה קטנה וההשפעה שלה היא נמוכה. השאלה אם שיש התגייסות של הקהילה הבינלאומית בשביל לעזור למדינות האלה, כפי שבא דבר, זה גם לא הוגן לבוא ולהגיד להם, תשמעו חבר'ה, בואו נשמור על איכות הסביבה, והן אומרות, אין לי מה לאכול. קשה לך לתת תשובות לדבר כזה. התשובה העיקרית היא שזה פופוליסטי, אני מצטערת. כי זה פופוליסטי, כי זה תשובות שחברות הנפט בעיקר, חברות הנפט שבמשך שנים רבות, אני מדברת על אקסון ועל של ועל שברון וכל הגדולים, שבמשך שנים רבות היה להם את המידע על זה שהם גורמים למשבר אקלים, הם גורמים להרבה מאוד בעיות, העדיפו להעליב את הדוחות האלה ולהמשיך כדי לשורת הרווח עניינה אותם יותר. יש שורה ארוכה מאוד של דברים שאפשר לעשות מבחינת טכנולוגיות מתקדמות, גם בתחומים שלהם, כדי לזהם כמה שפחות. וכשאנשים נמצאים בסיטואציה שבה הם נמצאים במקום שהם יכולים להשפיע יותר, והגוף שהם נמצאים בו, נניח
ומשרד האנרגיה קובע יעד רק של 17% אנרגיה מתחדשת עד שנת 2030, שזה השנה שאמרנו שזה הדדליין שלנו, זאת אומרת שעד שנת 2030 אנחנו צריכים להיות לפחות 50% פליטות פחות, אם לא יותר, שמה נעוצה הבעיה. ברגע שאתה לא מייצר לעצמך את היעד מספיק גבוה, אתה לא שם את החץ מספיק גבוה בשאיפה שלך, אתה בהכרח לא תגיע לשם. פשוט רציתי להתייחס לחלק אחר שהוא פחות כאילו לוקלי, כאילו, כי דיברת על דיברת על הגודל, אוקיי? עכשיו יש איזו נטייה, אני לא אחזור לדברים שמאיה אמרה, אני אוסיף להם, אוקיי? אני אשתדל. יש לנו איזושהי נטייה בשנים האחרונות, זה קטע מאוד מוזר, לבוא כל הזמן ולהגיד כן אבל גם הם, אוקיי? וזו נטייה מאוד מוזרה, שהיא לא מדרבנת אותך לעשות כלום בגדול, בייחוד בנושאים כאלה שאתה מרגיש כזה קטן. שאתה אומר כזה, אוקיי, אבל אנחנו מקום קטן, נגיד, וכולנו נעבור לטבעונות, נעשה ככה, נעשה ככה, נפסיק לנסוע באוטו, כולנו נהפוך להיות גרטה, כאילו נתחיל להיות כזה, כולם הפכו להיות סקיפרים, לא יודעת, אוקיי, אף אחד לא יוצא מהבית. עדיין יש לך עצים, יש לך... זאת אומרת שזה, כמו שזה קצת כזה, איזה מין וייב, שאני חושבת שהוא גם קשור לפוליטיקה המקומית שלנו, שזה הכל כל הזמן, כן, אבל גם אתה. כן, אבל אתה. זה רבה מיותו. כן, לא רק הרבה מיותו, גם כזה בסדר, גם שם איזה... גם אני, גם הם, זה כמו הילדים בגן. עכשיו, העניין הוא, בוא אני אגיד לך, עכשיו אני אתייחס למשהו אחר. קודם כל, לא יודעת, אוקיי? לא מעניין אותי מה אחרים, מעניין אותי מה אני יכולה לעשות. שמע, בינינו, אנחנו רובנו כאילו מה אנחנו מנסים להשיג את עצמנו עד שנמות, אוקיי? כאילו, זה פחות או יותר עושה. לא, אני אומרת את זה ממקום, כאילו, אם יש לך את הזכות, כן, ואת היכולת, לבחור איך אתה חי את החיים שלך, כי הרבה אנשים אין להם את הזכות הזאת, מה אתה קורדי, מה אתה תימני, באמת, אנשים עוברים שואה, ברגעים אין ממש עוברים שואה, מתים מרעב, זה לא המצב, אנחנו שואלים את עצמנו שאלות אמיתיות כאילו, בנוגע לאיך אנחנו רוצים לחיות. אז בתוך הדבר הזה, אז אני מסכימה עם מאיה, בנוגע לעניין של כזה, אני פוגשת הרבה חבר'ה, ואני המערכת, התנגשה בי ב-200 קמ"ש כאילו במהלך השנים מאז המחאה החברתית ועד היום, ואני פוגשת אנשים צעירים ממני, שהם כזה, כן, אבל ככה זה. ואני כזה, באיזה קטע, אני עם כל החברת שכאילו, ואני מכירה את המערכת יותר, ואני מבינה שיש בה אינסטרומנטליזם, והרגע שאתה מבין שכאילו מתקבלות החלטות לא ענייניות, הוא רגע שמפרק לך את הרוח, כי אתה אומר כזה, מה זה הדבר הזה, איך זה קשור לחיים שלי? ואני עדיין חושבת שאנחנו יכולים לעשות, ואני פוגשת אנשים שהם כאילו, גם אין להם 100%, הם לא יודעים מה 100% שלהם, הם ויתרו מראש, כאילו, אז אני אומרת, מה אנחנו יכולים לעשות בתוך הזירה? קודם כל, אם אנחנו בתור פרטים, בתוך החברה, בסדר? נשנה את ההרגלים שלנו ונראה שאפשר אחרת, וואלה, הדבר הזה הוא יכול גם לתת דוגמה במקומות אחרים. יש פה דדלשים או דתיים? אוקיי. חוק הדתיים השלובים, נכון? חוק הדתיים השלובים אומר כל הדתיים מכירים אחד את השני, אז זה אותו דבר עם ישראלים, יש לך קבוצת ישראלים בככה וקבוצת ישראלים בככה, ויש לך לובי יהודי די חזק, וגם אנשים עושים כל מיני דברים. כאילו גם יש איזה עניין, אני לא אוהבת את המילה אקטיביזם נגיד, כי אני חושבת שאני לא מבינה אותה. כאילו אני אקטיבית כל הזמן, גם כשאני לא עושה משהו אני אקטיבית. כאילו איזו שאלה של איך אני רוצה לחיות ומה אני יכולה לעשות בתוך זה. ואני חושבת שהגישה שמאיה מדברת עליה גם של ה-50 גוונים, זה אבל להגיד אוקיי, בוא נתחיל בלהיות מיינדד. להיות מיינדד לדבר הזה, בוא נתחיל ביום אחד. איך אני מקצץ את הפלסטיק שאני משתמש בו יום אחד. לא עכשיו כאילו קץ העולם, בוא נראה מה קורה. אני הפכתי להיות טבעונית בלי לראות סרטונים של אפרוחים גרוסים. אני פשוט עשיתי את אתגר 22, כי מתברר שלוקח 21 יום לשנות הרגל, וזה עניין אותי ברמה הפסיכולוגית. רציתי לראות מה קורה, כמה זמן לוקח לי פשוט, וזה היה המעבר הכי קל שעשיתי בחיים. אגב, אני גר בתל אביב, יש פה אנשים גרים בתל אביב, סבבה, העיר הכי ויגן פרנדלי בעולם, אז אפשר להגיד כזה בסדר, אבל תל אביב זה מקום קטן וזה, אבל איזה כיף להגיד את זה. איזה כיף שבתוך הטרללת שאנחנו חיים בה יש משהו שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד וואלה, בזה אנחנו ספציפיים. איזה יופי, אם היה לנו משרד אנרגיה ששואף להיות המשרד אנרגיה הכי סביבתי והכי מקיים, וממשלה שעושה את זה בכל הכיוונים. אז באמת, אני בגישה של כאילו לא מעניין אותי מה הוא, אוקיי? כאילו אני יכולה לעשות רק את העבודה שלי, ואם אני אעשה עבודה מספיק טובה ואני אדע לעשות את זה, אז אולי אני אוכל גם לדבק מישהו אחר בדבר. בשביל זה, זה גם חייב להיות פאן, באיזושהי רמה. עכשיו, זה א' ב' של הדבר הזה, כי בסופו של דבר, אם אתה מצטרף למאבק גם שהוא ספציפי, אוקיי? כי בסופו של דבר, הדברים, אלוהים נמצא בפרטים.
סבבה? זה בסופו של דבר איזה מייל או איזה ועדה שדחו מעל הראש של הארגונים שעשו את הזה כדי לוודא שלא יעברו. יש בתוך, בתוך כל דבר, אתה יורד לרזולוציה, יש לך פרטים. התווים זה עולם. יש בטח כנסים על התווים באילת, אוקיי? וכל מי שמתעסק בתחום הזה מגיע לשם, ואז כאילו גם שם השאלה אם הם משתמשים בפלסטיק או לא. אז אני אומרת, יש המון המון פרטים, ואז אתה צריך שיהיה לך מספיק מעניין להתעסק בפרטים האלה, ושם כאילו אקטיביזם יכול להיות כל דבר. הוא יכול להיות כל דבר. כי אנחנו, כי כל בן אדם שעושה משהו משפיע, זה גם אקוסיסטם. והדבר הנוסף זה להפסיק עם המיינדסט הזה של כזה, מי אנחנו? אנחנו קטנים. וואלה, לא יודעת, כאילו, נראה לי שאם אתה עושה משהו טוב, הוא יכול גם לדבק החוצה. והרבה פעמים יש לך פתאום איזה מדינה קטנה ולא חשובה שפתאום מביאה איזה משהו שמדליק איזה זרקור מהצד השני, ואנחנו יכולים אפילו, תחשוב על הפרט הקטן הזה שמענו, זה כאילו מדינת ישראל, מקום קטן, שוניות אלמוגים בכל העולם הולכות ומלבינות, וכאן לא. אז אפילו על זה, זאת אומרת, אם אנחנו נגיד, וואו, יש לנו פה אפשרות לייצר הסכמים אזוריים, אוקיי, כדי שטיפול בזה, שהייתה יצאה כתבה לפני כמה זמן שגם צלום מעורב בדבר הזה, ובאמת יש הסכמים, יש שיתופי פעולה, נכון? באיזושהי רמה. לא מספיק, זה מאוד לא מספיק, בסדר, אבל יש התקדמות. אז אני אומרת, כאילו, וואלה, מדינה קטנה, מעט אלמוגים, אבל חיים. אז על הבסיס הזה, לנסות ולראות, כאילו, מה אנחנו יכולים לעשות, ולך תדע מה יהיה האימפקט. זה גם איזו חוויה מאוד מבאסת, אני חושבת, שהיא גם קשורה לאיזושהי קושי לבחור. אוקיי? זה כאילו, אני מוציאה את זה לרגע מהנושא של הסביבה לשנייה, ולהגיד, כי כמעט על כל דבר אתה יכול להגיד את זה. למה לי לעשות? אני כבר רואה את כל הגלגל של הדבר הזה קורה, או למה ביוטיוב אני רואה כבר איך הוא עושה את זה והוא חוזה את זה, ומי אני ש... אני אומר תעשה. שיתרון היחסי שלנו בלהפיץ את זה שהם מסרים תודעתיים או פיתוחים טכנולוגיים. אני אומר, אבל לשם אנחנו צריכים אולי להתכוונן. כי עכשיו אם כל אחד יעשה לביתו, זה יתרום, אבל האפקט הכולל של זה הוא נמוך ביחס ליתרונות היחסיים שלנו. זה לא במקום, זה בנוסף. אנחנו חיים במדינה ששר האנרגיה הוא הלוביסט הכי גדול של חברות האנרגיה. הוא יוצא, הוא מוכן לזהם את הים והוא מנהל את הקידוחים בים בצורה שלא שומרת על הים ומפקירה את הים, ולא מוכן ללמוד את המסקנות של אסון מפרץ מקסיקו, ומתכנן להתחיל קידוחי נפט בים השנה, כי למה לא? כי זה זכותם של היזמים. והוא עכשיו יוצא נגד אנרגיית השמש, כי הוא מפסיק כל מיני תירוצים, כי אי אפשר לאגור ואי אפשר לעשות את זה, נכון, אבל כבר היום מומחים אומרים שאפשר את כל האנרגיה שלנו למשך היום לבסס על השמש, ובלילה, כשאין שמש עדיין, כשבוא בחורף, להיות על גז, ואז אנחנו מצמצמים בצורה משמעותית את צריכת הגז, ולא צריך את כל תחנות הגז שרוצים להקים עכשיו. יש דרכים, יש מדיניות, יש תכנון שמסתכל כמה וכמה צעדים קדימה ומבין לאן העולם הולך ואיך צריך להתנהל בגלל משבר האקלים, בגלל שאנחנו רוצים להיות חלק מהטרנדים העולמיים העתידיים ולא להתחיל לבסס את עצמנו אחורנית עכשיו. אני יכולה לזימן. כאילו, עצם העובדה, רגע, נדב, כי אנחנו רוצים גם לתת לעוד אנשים זה. כן, כן. אז אני רק רציתי לתת את הסיפור השלישי כזה, כי עצם המשפט, שר אנרגיה שהוא נגד אנרגיית השמש, הוא משפט לא יגיד, למה שתהיה נגד אנרגיית השמש? לא, יש לו משפט, הוא רק גילה לאחרונה שיש משבר אקלים, זה גם היה נגד. בסדר, אבל אני אומרת כאילו, על הבסיס של כזה משפטים שלא נשמעים לך הגיוניים, כמו כזה שמישהו יגיד לך כזה, אני מפחד מפרפר, לא יודעת, כאילו משהו כזה שאין לו היגיון, אז אני אתן לכם את הסיפור השלישי רק לדוגמה עם העיקרון. אז יש את מפרץ עכו, בסדר? במפרץ עכו אז יש זיהום של כספית. זה הגיע מתוך זה שהייתה חברה שקראו לה פרוטו. את נכנסת לפרטים, את רואה? אבל רגע, שנייה. היה מפעל נטוש של תעשיות אלקטרוכימיה. והם התמינו את הפסולת שלהם באדמה והדבר הזה חלחל לים, אוקיי? עכשיו כאילו, הדבר הזה הוא פתיר. זה מה שחשוב לדעת. צריך לנקות את הקרקע. עכשיו מה מדהים? שהקרקע הזאת שייכת לתשובה. ותשובה יכול לנקות את הקרקע, אבל הוא לא עושה את זה, ואפילו מצאו איזה פרוטוקול שאומר, אני מסכים אולי לנקות אותה, אבל לא תמי תאום. וזה מדהים אותי, כי אני אומרת כזה, כאילו הבן אדם קם בבוקר ואומר, אני רוצה להיות הווילן של הים. של כל. שזה בחירה מוזרה, זו בחירה מוזרה לעשות. הוא הולך להתחיל לקדוח נפט ביבשה עכשיו, מעל תל אביב. כן, אז אני אומרת, כאילו, אני חושבת שהשאלות שמעניינות הן כזה, במה אני מאמין, איזה משפטים בן אדם אחר אומר לי שאני כזה, כן, זה לא הגיוני מה שאמרת. להיות נגד האנרגיה של השמש זה דבר מוזר. להגיד אותו, בייחוד אם יכולה לשמש לחשמל, כמו שזה כזה, וגם להבין שכזה, מי אתה איש שחושב שמבחינת קרמה זה יעזור לו במשהו, לקום בבוקר ולחשוב על איך הוא מזהם את הים. זה ממש מוזר, זה כאילו לא טוב, לא טוב לעולם הבא, במידה והוא קיים, זה לא טוב באופן כללי.
אז אני אומרת כאילו... בעצורת השאלה. בסדר, את לא צריכה לעשות לי כאלה, אני שמה. אני פשוט כאילו נותן, רציתי לתת את... אני מבינה, פשוט רציתי... כן, כן, כן. אז אני רק אומרת כאילו, זה דוגמה לסיפורים שזה, אז אם אתם כבר פעילים, תחפשו את הסיפור הבסיסי שאתם יכולים לתת לאנשים כדי לבנות עליו את הנתונים. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? אחרון וקצר. חמודה אחי, נרדה. היי, קוראים לי יוני, שתי שאלות, ככה, שאלה ראשונה זה, אני יודע שבארץ יש לנו הרבה טכנולוגיות שקיימות, כאילו, למשל תחליפים לפלסטיקים, יש הרבה תחליפים, מוצרים מתכלים, באוניברסיטת תל אביב מייצרים פלסטיק מאלמוגים לצורך העניין, יש פאנלים סולאריים, זה דבר שכבר קיים המון שנים, אבל לא מספיק פורסים אותו בארץ, עכשיו, למה זה לא מיושם מספיק? למה הממשלה לא... את שואל? כן, ושאלה שנייה זה... תמיד מדברים על, שוב, על פלסטיקים חד פעמים, אסדות גז, לא יודע, פליטות גזי חממה מתחבורה, אבל אני מרגיש שכל הנושא של הצריכת מזון מהחי לא מספיק, ארגונים לא מספיק מדברים עליו, ונראה לי שלפי מה שאני יודע זה גורם מספר אחת לזיהום, למשבר האקלים. אז למה לא מדברים על זה יותר? כן, לא. מדברים? כן, קודם כל כן מדברים. לא, זהו, צריך לדבר על זה יותר, אני מסכימה איתך, אנחנו... כצלול אני יכולה להגיד לך שהנושאים שאנחנו מתעסקים בהם בעיקר זה הנושא של קידוחים ימיים בטוחים ולכן משם בעצם הייתה נקודת המוצא הראשונה שלנו. כל מה שקשור בסטארט-אפים היום, ישראל כן רוצה לשים יותר ויותר דגש על פיתוח סטארט-אפים ישראלים לכל החלופות ולכל הפתרונות. אחת הבעיות המרכזיות היא שרשות החדשנות יחד עם משרד להגנת הסביבה הורידו את הפרמטרים הסביב... כן, יש לי הד פה. יש יותר טוב? כן. כן? יש לי הד. סליחה, אנחנו צריכים להתכונן להופעה הבאה. אני מבינה אחי, אבל זה ממש התשובה האחרונה לשאלה ואנחנו משחררים, כאילו. בקיצור, מה שקורה זה שכדי לאפשר את הטכנולוגיות ואת הסטארט-אפים האלה, משרד הגנת הסביבה מוריד את הסטנדרטים הסביבתיים בצורה כזה שבעצם הופכים אותנו לאחברי ניסיון, אחברי מעבדה שינסו עלינו את הטכנולוגיות שהם לא מתחייבים אפילו לאמץ אותם בארץ אחר כך בתור מדיניות, זה יהיה רק ייצוא למקומות אחרים, לטכנולוגיה למקומות אחרים. עובדים על זה, יש כוונה לעשות את זה, גם צלול ופועלת בעצם יותר ויותר להיכנס לנושאים האלה של סטארט-אפים ויזמויות מתוך הבנה ששם צריך באמת להתעסק וזה יכולה להיות נקודת המוצא, היתרון של ישראל בדברים האלה. עוד אין פתרונות חלופיים ממש טובים, לא לפלסטיק ולא לכלים החד פעמיים. צריך כדי להתמודד עם האתרים, עם החומרים המתכלים, צריך להקים אתרי קומפוסט כדי לזרוק אותה שם. היום כשאנחנו משתמשים בכלים חד פעמיים כאילו מתכלים וזורקים אותם לפח הרגיל, זה כאילו שהשתמשנו בכלים רגילים. אם אנחנו זורקים אותם לכלים, לקופסאות, לפחים הכתומים, עם הנפט, בעצם עם הכלים שעשויים מנפט, אז לא יודעים להפריד ביניהם ואז זה עוד יותר בעייתי. זאת אומרת, צריך לעבור היום, נקודת המוצא צריכה להיות לצמצם, כמה שפחות להשתמש בכלים חד פעמיים מכל סוג שהוא, ואת החלופות אחר כך לעבור לחלופות שהן מתכלות, ואותן לעשות להן שימוש אבל טוב יותר ולחפש אתרי קומפוסט שאפשר לשים את הפסולת הזאת שם. בגלל שאין לנו הרבה זמן, בגלל שזה נושא ענק ובאמת נגענו רק בקצה המזלג, אני מזמינה אתכם קודם כל להצטרף לצלול, יש לנו את מגיני הים, זה רשת פעילים עם אלפי פעילים שנמאסתם שמתייחסים לים ולטבע כמו אל פח זבל ואל ביוב, תצטרפו אלינו, תשתתפו באין ספור סוגי התנדבות שאפשר לעשות, תעקבו בפייסבוק, באינסטגרם, בטוויטר, אנחנו נמצאים בכל מקום, שתפו חומרים. הכי חשוב לנו כרגע זה להגיע לכמה שיותר אנשים, בגלל זה אנחנו כאן, בגלל זה אנחנו נעשה כמה שיותר פסטיבלים כאלה. מה שעשינו הפעם זה בעצם פיילוט ראשון שלנו עם אינדי נגב, הם שותפים מאוד חשובים מבחינתנו, הם מגיעים לציבור טוב, אתם אחלה אנשים, אנחנו רוצים אתכם ואת החברים שלכם להכניס כמה שיותר אנשים חדשים שהם לא מהמיליה הסביבתי הרגיל, לא האנשים המתעניינים הרגילים, זה פוגש אותנו בכל מקום בחיים שלנו, זה פוגש אותנו באוכל שאנחנו אוכלים ובאוכל שאנחנו זורקים, ללכת לסופרמרקט ולהעדיף לקנות מוצרים שהם לא ארוזים בפלסטיק, זה לא קל כי הרוב ארוז, אבל יש מוצרים לא ארוזים, לא לזרוק, לקנות רק את מה שאנחנו צריכים ולא לזרוק את האוכל, כל התרבות שלנו של לפתוח שולחן ואחרי זה לא בטוח שאוכלים את הכל, זה דברים שאנחנו צריכים לשנות מהיסוד הרגלים,
אנחנו צריכים להעדיף תחבורה ציבורית, אנחנו צריכים לקנות כמה שפחות, להעדיף לקנות תוצרת מקומית ולא לקנות באלי אקספרס ובאמזון ובכל הדברים האלה שהם זולים אולי בכיס בטווח הקצר, אבל המחיר שאנחנו משלמים עליהם הוא הרבה יותר גדול כשאנחנו מבינים את המחיר הסביבתי הגדול שלהם. ואני מודה לכם שבאתם, ויש המון מה לעשות. נקודת המוצא היא שיש לנו 10 שנים לעצור את משבר האקלים, ויש המון מה לעשות. ואני מבחינתי, לצורך העניין, משקיעה יומם ולילה, כי אני מבינה שאנחנו צריכים כולנו ביחד, ביחד, אין שמאל, אין ימין, אין דתיים וחילוניים, אין יהודים ודתות אחרות, כולנו ביחד צריכים לפעול על זה ביחד, בישראל ובעולם. לישראל יש המון מה לתרום לעולם, ולעולם יש המון מה לתרום לנו, וככה Extinction Rebellion הגיע לארץ באמת, ועושה פה מהפכה בקצב מאוד מהירה, ותודה לכם. וביחד נעצור את זה, זה אפשרי.